שלום וברכה, פרשתנו פרשת ואילך, הקדוש ברוך הוא בא למשה רבנו ואומר לו, תשמע, עם ישראל ביום מן הימים יעזבו אותי, הם ילכו אחרי אלוהים אחרים, ואני אעזוב אותם, יבואו אליהם הרבה הרבה צרות, רק תכתוב את השירה הזאתי לעד, את כל התוכחה הזאת, את כל מה שאני אומר לך, כדי שיהיה לעם ישראל עדות, הנה, בבקשה, אני אמרתי לכם, אני ידעתי את זה מראש, אני התריתי בכם, שלא תעזבו אותי, שלא תגידו למה בא לכם כל הצרות האלה. וככה כתוב הפסוק, וחרה אפי בו ביום ההוא ועזבתים והסתרתי פניי מהם והיה לאכול ומצאו רעות רבות וצרות ואמר ביום ההוא הלא על כי אין בקרבי מצאוני הרעות האלה בעצם כתוב בפסוק שעם ישראל ידע שהוא עזב את הקד... הקדוש ברוך הוא עזב אותו למה? על אל כי אין אלוקי בקרבי בעצם כי לא התנהגנו, הקד... הקדוש ברוך הוא לא נמצא איתנו ולכן מגיעים כל הצרות הרבות האלה ומה כתוב בפסוק הזה, הבא, ואנוכי אסתיר אסתיר פניי מהם למה הקדוש ברוך הוא מסתיר דווקא בזמן הזה? הרי עם ישראל בעצם קלט את הבעיה שלו, הבין את הבעיה שהוא עזב את הקדוש ברוך הוא. הוא בא, רוצה לחפש את הקדוש ברוך הוא, רוצה לחזור אליו. ומה הקדוש ברוך הוא אומר? ואנוכי אסתר אסתיר פניים מהם בזמן הזה. אני אסתיר את הפני, אני אתעלם מהם כביכול. למה? אדרבה, דווקא בזמן הזה הקדוש ברוך הוא צריך להראות את החיבה שלו. להגיד להם, בואו, תחזרו אליי, בבקשה. זה הזמן, אם אתם רוצים, קלטתם את הבעיה, אתם רוצים לחזור בתשובה. תקבל אותם. למה היה איזה אדם, מדען, מאוד מאוד גדול, שהיה מתעסק בבעיות הכי קשות והכי סבוכות שיש. היה לו חדר מעבדה גדולה, עם מלא מכשירים, נוזלים בכל מיני צבעים מוזרים, וכל מיני מכשירים מושנים, משונים ומוזרים. אבל עם זה הוא הלך לפתור לי את כל הבעיות, את הבעיות הקשות של העולם. והיה לו ילד מאוד מאוד שובב, אבל הוא מאוד אהב את המעבדה של אבא, למה זה מאוד מעניין? היה שם כל מיני דברים שהוא לא מכיר, דברים חדשים. הוא היה מגיע ועושה לו שם בלאגן, והוא לא יכול לעבוד ככה. יום אחד הוא ישב על איזה פרויקט מאוד רציני, הוא ועוד הרבה מדענים, כל אחד בחלק שלו, במעבדה שלו, אבל הוא הרגיש שהוא ממש קרוב לפתור את הפתרון. מגיע, הוא ממש מגיע לפתרון. הוא צריך עוד קצת זמן ו ויש לו את זה. הוא היה כולו מרוכז, שקוע בפתרון, בתהליך של להגיע לזה, ופתאום נפתח את הדלת. מי מגיע? הילד הקטן, השובב שלו. או, או, מה אני עושה עכשיו? איך אני, איך אני יכול לעבוד ככה? אני אעבד הכל, אם אני לא אמרו, ככה עכשיו אני מאבד הכל. הוא ככה מסתכל פה ושם, ככה מה, מה איזה פתרון מהר הוא יכול לעשות, תפס את העיניים שלו, מה, נתפס את העיניים שלו על איזה היה שם מפה גדולה של כל העולם, הוא אמר, אה זה רעיון טוב. טוב. לקח את המפה הזאת, גזר אותה לחתיכות, אמר לילד שלו, אתה אוהב פאזלים, נכון? הוא בטח שאני אוהב פאזלים, במעבדה שלה, אוהב הכל. לקח את זה, אמר לו, הנה, קח, יש לך מפה של כל העולם. תבנה את זה, תזה, עשיתי לך איזה פאזל, תבנה את הפאזל הזה, תחזור אליי כשסיימת אותו. הוא היה בטוח שלוש שקט עכשיו, כמה שעות טובות, הוא בטוח לא יצליח מאיפה הוא יודע איך נראה כל העולם, המפה של כל העולם, ודאי הוא לא יודע. טוב, הוא חזר לעבודה שלו, המשיך לעבוד, אחרי רבע שעה עשרים דקות. אבא, סיימתי. מה, לא מה? איך סיימת? הוא לא ידע שיש לו בן כזה גאון, אמר בן שלי ודאי לא כזה גאון, לא יכול להיות. הוא מסתכל, הוא מראה לו, הנה אבא, תראה. הוא מסתכל, הוא ר הוא אומר לו, מה, איך עשית את זה? מה, אתה כזה גאון? הוא אומר לו, לא, אבא, אני לא יודע באמת את המפה של העולם, אין לי מושג, אני לא יודע איך היא נראית. אבל הפכתי את הפאזל, וראיתי שהיה שם ציור חלקים של אדם. בן אדם, אני יודע איך הוא נראה, אז התחלתי להרכיב את הבן אדם, את הפאזל של הבן אדם, ואז הפכתי את הפאזל, וראיתי שהרכבתי את כל העולם, ובניתי את כל העולם. זה בדיוק היה הבעיה של עם ישראל. עם ישראל לא חיפש למה הקדוש ברוך הוא עזב אותו. אלא הוא חיפש רק איך אני אחזיר אותו, איזה טכניקות, כל מיני דברים מסביב, מה אני אעשה, אבל לא חיפש מה הבעיה בו. אם אנחנו נתקן את עצמנו, ולא ננסה לתקן את כל העולם, אלא רק נתייחס אל עצמנו ונתקן את עצמנו, מילא העולם יהיה מתוקן וטוב יותר. שבת שלום.